בסביבות 6:30 נשמע הצבע האדום הראשון. רצנו מהר, הערתי את בעלי לידי, רצנו מהר לממד, ומאותו רגע הבנו שלא הכל בסדר, כי היה מבול של טילים, באמת, זה היה ללא הפסקה. באותה שנייה גם החשמל הופסק וגם המים. לא הייתה לנו קליטה באינטרנט, בטלפונים. אז את הטלפונים ככה השארנו מחוץ לממד, שאמרנו אם מישהו יתקשר וזה שלפחות תהיה קצת קליטה, ואת הממד סגרנו, לא הבנו מה קורה. יושבים שם, זה באמת היה מלחיץ ומפחיד. פתאום התחילו להישמע גם יריות, וזה כזה היה מוזר, מה קורה פה, זה חריג יותר. זה לא המבצעים שאנחנו רגילים לטילים. הרגשנו בשדה קרב ממש, כאילו אין לך אפשרות לצאת, אתה לא יודע מה קורה בחוץ. בסביבות 11 בבוקר קיבלנו עוד טלפון שהוא צלצל מחוץ לממד, ואז יצאנו, ודוד דיבר עם דוד שלי שגר ביישוב, שמעון, שהוא בכיתת כוננות, ואמר שהוא נפצע ממחבל ברגל, ובדרך לבית חולים, שיש מחבלים ביישוב, תנעלו את הכל, אל תצאו מהבית. הילדים היו מפוחדים מאוד. אריאל באמת היו לו בתוך הממד התקפים כאלה של חרדה, של אני פוחד, שירה כואבת לי הבטן. בדיעבד שאלו אותי מה הרגשתי, אז אין רגש, באמת אין זמן להרגיש. כל מה שעבר לי בראש זה שאם ייכנס מחבל, אז אני נלחמת שהילדים שלי ינצלו. מודה שכולנו פחדנו. באיזשהו שלב בצהריים, באחת היינו ממש רעבים, ממש, אבל כאילו זה היה כנראה גם עוצמות של הפחד, גם החלטתי שאני יוצאת האמיצה, רצה למטבח, מביאה חלה, גונבת גבינה צהובה וסכין, ואז הבן שלי צועק לי, תביאי כמה סכינים, ממש, כדי שהוא שמע שיש מחבלים ביישוב. זה הלא נודע הזה והחוסר ודאות גרם לתחושות קשות, כי אתה לא יוצא, אין צבא, אין מטוסים, ואתה מבין שמשהו רק קורה. רק בסביבות 5 חיילים הגיעו ועברו בית אצלנו במושב. אמרו, תקשיבו, כדאי שתארזו ותצאו. ויצאנו לעוד צבע אדום וטילים, וחזרנו חזרה, והחיילים מחכים לנו שאנחנו נתפנה. ועלינו על האוטו ונוסעים מהר. רואים גופות מכוסות בשקית מתכתית כזאת, ופתאום מבינים זה חברים, זה אנשים שאנחנו מכירים. אני מנסה להסיח את דעתו של אריאל שלא יסתכל לחלון, אבל הדרך לא נגמרת. רק רציתי לטוס משם כמה שיותר מהר, כי פשוט המושב היפה והפסטורלי הפך להיות שדה מלחמה, שדה קרב. חיילים, אנשים ברצפה, בתים שרופים, ריח של פיח באוויר וקולות של בומים. ובאמת לנו היה נס, ולחברים שלנו לא. אני יודעת שלא היה לנו כל כך מה לעשות, אבל כנראה שתמיד נרגיש שלא יכולנו לעזור.